אנחנו באזור הגלעד על גדות נחל יבוק. הגלעד הוא השטח בצד המזרחי של נהר הירדן, בין הכנרת וים המלח. חלק מהמאורעות המשמעותיים בחיי יעקב אבינו מתרחשים ממש כאן לאורך היבוק. למשל, מחניים שנמצאת מולנו, בפנואל שהוא התל המזרחי, עיר סוכות המקראית כ8 קילומטרים מערבית אלינו ועד הירדן. קטע כל כך קטן שנמצא במרחק נגיעה והשפעתו כל כך גדולה, ועל כך בהמשך. באזור הגלעד קראת יעקב ברית עם לבן הארמי, ואז הציב גל אבנים וקרא לו גל עד. היישוב היהודי בגלעד התקיים לאורך מאות שנים. מימי התנחלות ועד גלות אשור ובבל, לא כל היישוב גלה, כך שהוא המשיך להתקיים בימי שיבת ציון, במשך כל תקופת בית שני, בתקופת המשנה ועוד לאחריה. בני ישראל התנחלו בגלעד כולו, מצפון ומדרום ליבוק. אך סביר שהחבל מצפון ליבוק היה מיושב יותר, כי הוא פורה יותר מכל חבל אחר בגלעד. הוא גם קרוב לארצות מפותחות אחרות כמו ארם דמשק, והוא מרחק קצר מהשומרון והגליל, ולכן השפעתו ומשמעותו של הגלעד חשובה כל כך לאורך ההיסטוריה העתיקה של העם היהודי וארץ ישראל. שני תלים שכנים המופרדים ביניהם על ידי נחל יבוק נמצאים מולנו. שמם בפי המקומיים תולול אל דהב, בעברית תלי הזהב, ככה שלא פלא שהשם הזה משך למקום שודדי עתיקות. זהו אתר ארכיאולוגי שעל פי רבים מהחוקרים על התלים נבנו היישובים מחניים ופנואל. בראש כל אחת מהגבעות שוכנת חורבה עתיקה. הגבעות נמצאות בגובה של כ-120 מטרים מעל אפיק היבוק, שזורם במסלול מפותל סביבן. התל המערבי והגדול ביניהן ממוקם בצד הצפוני של גדת היבוק. הוא היה מאוכלס לפחות מתקופת הברונזה, ואולי אף מוקדם יותר, ועד העת העתיקה המאוחרת. התל המזרחי ממוקם לדרומו של אפיק הנחל. הוא קטן בהרבה מהתל המערבי. סקירה קצרה על היישובים מתקופת המקרא שבסביבתנו לאורך היבוק. נתחיל בפנואל, מולנו בסמוך לגדה הדרומית של נחל יבוק, ו8 קילומטרים מזרחית ליישוב המקראי סוכות, המזוהה עם תל דיר אללה. 3 דברים חווה יעקב באזור פנואל. הראשון, חציית היבוק בדרכו לפגוש את עשיו. וכך כתוב בספר בראשית ל"ב. ויקם בלילה הוא, ויקח את 2 נשיו, ואת 2 שפחותיו, ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. ויקחם, ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. כמה קשה לחצות את היבוק? באזור כאן לא קשה. קרקעית הנחל יחסית רדודה, וכפי שראינו כשהלכנו 2-3 קילומטרים לאורכו, ישנן מקומות שניתן להשליך אבנים בתוך האפיק ולחצות אותו. בנושא החצייה, אני חייב להודות שבכל פעם שאני קורא את פרשת וישלח, עולה בראשי אותה שאלה. כתוב, ויקח את 2 נשיו, ואת 2 שפחותיו, ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. באותו זמן היו ליעקב 12 ילדים, 11 בנים ובת אחת. בנימין נולד בהמשך. מדוע כתוב רק 11? שמעתי פרשנויות שונות, אך לא משהו שהניח את דעתי. אשמח שתכתבו אם יש לכם פרשנות מעניינת. הדבר השני, שינוי שמו של יעקב לישראל. לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל. כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. והדבר השלישי, קביעת שם המקום. ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי. ספר שופטים, פרק ח', מתאר את סיפור רדיפת גדעון בן יואש, השופט, את מלכי מדיין, זבח וצלמונה. המדיינים היו עם נוודים שוכן מדבר, צאצאיו של מדיין בן אברהם וקטורה. המדיינים ישבו באזור צפון מערב חצי האי ערב,
מזרחית לים המלח ובערבה. באופן חזרתי הם נהגו לפשוט על יישובי בני ישראל. אני מצטט תוך כדי דילוג על מספר פסוקים. ויבוא גדעון הירדנה, עובר הוא ו300 האיש אשר איתו, עייפים ורודפים. ויאמר לאנשי סוכות, תנו נא כיכרות לחם לעם אשר ברגלי, כי עייפים הם. ואנוכי רודף אחרי זבח וצלמונה, מלכי מדיין. ויאמר שרי סוכות, אכף זבח וצלמונה אתה בידיך? כי ניתן לצבאך לחם. ויאמר גדעון, לכן, בית אדוני את זבח ואת צלמונה בידי, ודשתי את בשרכם, את קוצי המדבר ואת הברקנים. ויעל משם פנואל. אנחנו 8 קילומטרים מזרחית לסוכות, כך שהוא נדרש לשעתיים נוספות בהתחשב בעייפות חייליו. וידבר אליהם כזאת, ויענו אותו אנשי פנואל כאשר ענו אנשי סוכות. ויאמר גם לאנשי פנואל לאמור, בשובי בשלום, אתוץ את המגדל הזה. וינוסו זבח וצלמונה, וירדוף אחריהם, וילכוד את 2 מלכי מדיין, ואת מגדל פנואל נתץ, וירוג את אנשי העיר. האזכור האחרון של פנואל בתנ"ך הוא בימי המלך ירבעם בן נבט, המלך הראשון של ממלכת ישראל לאחר הפילוג עם ממלכת יהודה. ירבעם קובע את פנואל כעיר בירה. מדוע את פנואל ולא את מחניים הצמודה לה? ישנן מספר סיבות אפשריות. אציין 2 מהם. הראשונה, מחניים הייתה מסומנת כקשורה לדוד המלך וממלכת יהודה, ורק אזכיר שדוד נמלט למחניים בזמן שמרד בו אבשלום בנו. סיבה אפשרית שנייה, ירבעם שאף להחיות מסורות קדומות מתוך כוונתו להרחיק את לב שבטי ישראל מירושלים. ולכן התאימה פנואל הקשורה במסורת ההיסטורית והדתית למתן השם ישראל. האזור מוזכר גם בספר מלכים א', שם מסופר על שלמה המלך שיצק את כלי בית המקדש הראשון בסמוך לסוכות, בין סוכות ובין צרתן. ואני אחזור לנושא הזה כשאתייחס לנושא המחיה ומקורות הפרנסה באזור הזה של היבוק. עיר נוספת שמוזכרת היא מחניים שנמצאת ממש מולנו. מחניים מוזכרת לראשונה בתנ"ך בספר בראשית, כמקום בו יעקב נתקל במלאכי אלוהים. המקרה בפנואל מתרחש מספר פסוקים אחרי מחניים, מה שמצביע על הקרבה בין המקומות כפי שמשתקף בשטח מולנו. לאחר מות שאול המלך, הוכתר בנו איש בושת למלך ישראל במחניים. דוד המלך ברח למחניים בזמן המרד של בנו אבשלום. כפי שניתן לראות, המקום כאן מוקף בגאיות, נחל יבוק, דבר שאפשר לו זמן להתארגנות אדמיניסטרטיבית צבאית כשהוא במרחק של כ100 קילומטרים מירושלים. מחניים נבחרה כעיר מקלט בשטח הנחלה של שבט גד, כפי שכתוב בספר יהושע כ"א. מבחינה ארכיאולוגית, זו בטרסות העליונות, בתל המערבי, כלומר במחניים, פריטים מיישוב קדום מתקופה שבין 1300 ל-970 לפני הספירה. אתם כרגע רואים צילומים שעשינו כשהיינו על הפסגה, לא יותר מדי, הרבה מאוד אבנים, מעט חומה שבמקום. קשה להשוות בין פנואל למחניים, בין השאר כי סביר ששני היישובים לא היו בשיא תפארתם בו זמנית. בתקופת השופטים עלתה חשיבותה של פנואל עד שנחרבה בידי גדעון לאחר שהרג את זבח וצלמונה. בראשית תקופת המלוכה, מחניים היא המקום החשוב לאחר שדוד קובע כאן בסיס להתארגנות. עד בואו של שישק מלך מצרים, ואז מחדש ירבעם את פנואל ומעלה את קרנה. היבוק נקרא בערבית נחל זרקה, הנחל הכחול. הוא מהנחלים הגדולים בירדן ואחד מהובליו החשובים של נהר הירדן, אליו הוא נשפך, בסמוך לכפר דמיה, בגובה של 313 מטרים מתחת לפני הים, כשתחילתו בגובה של 780 מטרים. אורכו של הנחל הוא כ100 קילומטרים ומקורו באזור אמן או רבת עמון בעברית, ולא בכדי מכנה יואב בן צרויה, שר צבאו של דוד, את רבת עמון כעיר המים.
כמות המים השנתית הזורמת בו היא מעל 60 מיליון קוב מטר, אך כ-70% מתושבי ירדן מתגוררים בשטח הניקוז של היבוק, ומימיו מזוהמים במידה שאינה מאפשרת שתייה מהם, אלא השקיה בלבד. חבל נחל יבוק, שאליו מתנקזים הרי הגלעד, יוצר עמק שאורכו כ-12 קילומטרים לפני שהוא מגיע לירדן, והמכונה עמק סוכות. היבוק שימש כסמן גבול לאחר שהיכו בני ישראל את האמורי בחרב. ירשו את ארצו על פי ספר במדבר כ"א, מהארנון עד היבוק. כלומר, היבוק שימש גבול במזרח עם בני עמון. לפני ההתנחלות, הגבול המערבי של עמון היה עם סיחון, ולאחר הכיבוש היה עם גד. כשבנוסף שימש היבוק לאחר כיבוש הארץ גבול טבעי בין נחלת חצי שבט מנשה מצפון ליבוק ונחלת שבט גד מדרום לו. מה לגבי פרנסה באזור? אזור היבוק ועמק סוכות היו מרכז תעשיית הברזל מאז המאה ה-12 לפני הספירה. המערכות שפרצו בין בני עמון לדוד המלך היו כנראה גם כדי לשלוט על מכרות הברזל של ואדי רג'ב, בחבל שמצפון לנחל יבוק. המכרות פותחו בתחילה על ידי הפלישתים, ואחר כך השתלטו עליהם בני עמון. במלחמה זו, אחרי שדוד כובש את רבתה, היא רבת עמון, כך נכתב עליו בספר שמואל ב'. בעמק סוכות, שהוא כ-250-350 מטרים מתחת לפני הים, מזג אוויר אפשר לפתח את האזור למרכז חשוב שגידול נחאות וצרי ולות, שהם 3 מיני פסמים ותרופות יקרות ששיירת הישמעאלים הובילה למצרים, כפי שמסופר לנו בספר בראשית ל"ז. מקווה שנהנתם מהנוף והקשר שלו לתנ"ך. ולסיום כרגיל שאלה. מה שמו הקדום של הגלעד בחלק שמהיבוק צפונה בשטח בו התנחל חצי שבט המנשה? התשובה כרגיל בעוד 5 שניות.